אתם יודעים, ראשי תיבות ראה, ראו, אלול, הגיע. חבר'ה, שבת הבאה, זאת אומרת, שבת הזאת מברכים חודש אלול, יום שישי הבא, ראש חודש. חיים טובים ולשלום, בעזרת השם יתברך. שזדהי, שיהיה ראש אז חודש, שזה סוף וקץ לכל צרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשנו. די! די, עד מתי? די, די, באמת, רבותיי, צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, די. שאומר למשחית, הרף. די. אבל רבותיי, זה תלוי בנו, אנחנו הולכים להגיד לקדוש ברוך הוא, אבל הוא אומר לנו, אתם יודעים, כי המדרש אומר, עם ישראל אומרים לקדוש ברוך הוא, השם אומר לעם ישראל, שובו אליי, ואשובה עליכם. שובו אליי, ואשובה עליכם. ועם ישראל, מה עונים לו? אשיבנו השם אליך ונשובה. זאת אומרת, הוא בא מפה ואנחנו באים משם. אבל רבותיי, אלול, זה לא אומר לנו כבר, אלה חבר'ה, סליחות, ראש השנה, עשרת ימי תשובה, יום הכיפורים, את דוד אדוני אורי וישעי ממי יראה אורי, זה ראש השנה וישעי זה יום הכיפורים. כמה צריך יהודי להתכונן, כל יהודי ויהודייה, כל אדם שדם יהודי זורם בעורקיו, ששומע את המילה אלול, אמור להתרגש ולהתפחד קצת. בואי נה, מתקרבים ליום הדין. איך יעלה ויבוא קרח? מה אני הולך לקחת איתי בקונטיינר? רכבות של עבירות? או רכבות של מצוות. ואם יש רכבות של עבירות, וודאי שיש, וודאי שיש, כי אדם אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא, ואנחנו הפשוטים ודאי, לא צדיקים, שיש לנו אחד, שתיים, אלא זה בערימות. זה בערימות. אז מה אנחנו צריכים לעשות? למחוק את כל הרכבות האלה. ואיך מוחקים אותה? ברגע שאדם עושה תשובה, הם יהיו חטאיכם כשנים. מה זה שנים? שנים, שנה, שנת שמיטה, מה זה שנים? שנים, בלשון חוט השני. שני זה צבע אדום. כחוט השני, שפתותייך. איזה צבע אישה צובעת את השפתיים שלה? לא היה משוגעים, צובעים צבע תחילת, כחול, משוגעים היום, דרובים. בן אדם נורמלי, איזה צבע? אדום. יחו את השני שפתותייך, אם יהיו חטאיכם כשנים, אפילו יהיו אדומים. יעדימו כתולה, כצמר ילבינו. הקדוש ברוך הוא מלבין את תבונותיהם של ישראל. על ידי מה? שעושים תשובה. חודש אלול מגיע, כל אחד, ראה, תתחיל להתבונן על הדרכים שלך. כל השנה צריך להתבונן. איך אמר אותו גדול? כל השנה צריך שיהיה אלול, אבל אלול שיהיה אלול. צריך להתבונן על הדרכים שלנו, אחים יקרים, ראה, קצת עיניים פתוחות יותר.